ועוד אחד מסרטוני הקדמה לאנליזה הרמונית, שוב, אני רוצה לחשב את האינטגרל ממינוס פאי עד פאי של סינוס n x כפול סינוס m x, כש-n ו-m הם מספרים טבעיים. לא צריך שום דבר מאנליזה הרמונית כדי לפתור את האינטגרל הזה, זה רק כלים של חדווה וזהויות טריגונומטריות, אבל זה נקרא מאוד מאוד חשוב, אז כדאי ככה להקדיש לו המחשבה ושיהיה חרוט לכם בזיכרון או בהבנה. אז איך אני עושה את האינטגרל הזה? בוא נשתמש בזהות, כן? יש לנו זהות טריגונומטרית עבור סינוס אלפא כפול סינוס בטא, יש לכם אותה בדף נוסחאות של חדווה. אז סינוס אלפא סינוס בטא זה חצי קוסינוס אלפא מינוס בטא מינוס קוסינוס אלפא פלוס בטא. אז זה חצי קוסינוס אלפא מינוס בטא מינוס קוסינוס אלפא פלוס בטא. במקרה שלנו אנחנו נקבל אינטגרל אפשר את החצי כבר להוציא החוצה, חצי אינטגרל מינוס פאי עד פאי של קוסינוס n מינוס m כפול x כן, כל זה, הקוסינוס פועל על כל זה, מינוס קוסינוס n פלוס mx. dx. ופה בדרך כלל מקובל, כן, מה זה מקובל? זה מה שיצא, להפריד לשני מקרים, מה קורה כאשר n שווה ל-m, ומה קורה כאשר n שונה מ-m. בואו נסתכל דווקא קודם מה קורה כאשר n שונה מ-m. אז יהיה לנו בעצם חצי, אינטגרל מינוס פאי עד פאי, אם n שונה מהם ושניהם טבעיים, אז יש לנו פה איזשהו מספר שלם, נקרא לו k לצורך העניין, קוסינוס kx מינוס קוסינוס, n והם שונים, אז שוב מספר אחר, lx dx. זה האינטגרל שאנחנו רוצים לחשב אם n והם שונים. קוסינוס, אינטגרל של קוסינוס kx זה סינוס חלקי k, כן? אז יש לנו חצי סינוס kx חלקי k מינוס סינוס lx חלקי l, כל זה ממינוס פאי עד פאי, כאילו בגבולות מינוס פאי ופאי. אם אני מציבה פאי, אני מקבלת סינוס של שלם כפול פאי. סינוס של כפולות שלמות של פאי זה 0. וגם סינוס של כפולות שלמות של מינוס פאי זה 0. כן? הסינוס זה היטל על ציר x, ופאי ומינוס פאי נמצאים על ציר x, אז הסינוס זה היטל על ציר y, אז ההיטל שלהם על ציר y הוא 0. אז בקיצור האינטגרל הזה הוא 0, כי זה 0 וזה 0. אז מה יקרה אם n שווה ל-m? מה אז אנחנו מקבלים? אם n שווה ל-m, אנחנו בעצם רוצים לחשב חצי אינטגרל מינוס פאי עד פאי של קוסינוס n שווה ל-m, אז זה קוסינוס 0 כפול x, שזה קוסינוס 0, מינוס קוסינוס n שווה ל-m, אז קוסינוס 2n x. כל זה dx. קוסינוס 0 זה 1, וקוסינוס 2nx נשאר. אז מה יהיה האינטגרל הזה? אינטגרל של 1 לפי x זה פשוט x. אז יהיה לנו חצי
x מינוס סינוס 2nx חלקי 2n, כל זה מינוס פאי עד פאי. מה קורה עכשיו אם אני מציבה פאי או מינוס פאי בסינוס? שוב, סינוס של כפולות שלמות של פאי זה 0. אז זה הופך להיות 0. x, אם אני מציבה פעם אחת פאי ופעם אחת מינוס פאי, אני אקבל את חצי פאי מינוס מינוס פאי, שזה חצי כפול שני פאי, שזה פאי. לכן האינטגרל הזה שווה לפאי עם n שווה ל-m, ולאפס אם n שונה מ-m.